שאנחנו רואים כאן זה פשוט רחוב. רחוב שעבר שני שלבים של בנייה באמצע בנו קיר בתוך הרחוב הזה, לפי הכתובות שמצאו, לפי הכתובת שאפשר לראות שם, הוא כזה לפחות היה שוק. ואנחנו יכולים לראות גם עמודים, והעמודים בטוח שהם בתקופה הרבה יותר קדומה, הם פשוט הועברו הנה, ומה שעוד יותר מעניין זה שני פסלים. שהם בהחלט לא פסלים מתאימים, הם לא תואמים אחד לשני, הם לא מהתקופה שכתוב לנו פה שזה הרחוב, הם בפירוש לא מהמאה השישית, הם הרבה יותר מוקדמים. הפסל הזה, של הנצרות. בכל אופן, לפי צורת הלבוש, המלך הגדול הורדוס, ואנחנו נעשה את זה בדרך לא כל כך שגרתית. אם תרשו לי, אני מזמינה אתכם לעלות עכשיו לאוטובוס, להתיישב קצת במפגן, ונפתלי ייקח אותנו, ואנחנו נתחיל את הסיור שלנו קצת יותר טוב. לא, לא, מה פתאום? בתוך עיר? מה פתאום? מי אתה בכלל? את הכובע עם הכובע, איזה חור מפחיק כזה. מה אתה הולך איתו בשמש ככה? אפילו לאלה שיבלו על שפת הים בשעות יותר מאוחרות, ומחר מחר נעשה את זה לאוטובוס השני. נרביץ לכם. ערכנו מסדרים. עכשיו תסתכלו לשתות, אז ערכנו מסדרי שתייה. אנחנו לא רוצים לעשות את זה פה. למה אתה לא מצלם אותי? למה אתה מצלם רק אותם? הוא לא מצלם, הוא לא מצלם, רק מסתכל. איזה נופה. אני אמצא לך את קיר רזרבה, יש לי קיר רזרבה.
יש לך עוד שלושה ימים, בובלה, תיזהרי. צריכה את הקול שלך, עוד שלושה ימים. למטה וממלאים את כל השטח בחול ואבנים ובונים את הקשת עד שבונים את האבן הראשה, את האבן העליונה פה בקשת, ואז אפשר לפנות את זה. מה המילום? מה, בהמשך? זה איזשהו צינור מים שבכל פתוח, יש חלקים יחסים כאלו פתוח לגמרי והוא כולו ניסה על הקשתות. אנחנו יותר מוכר נלך לאורכו עכשיו. הולכים בשמש על המקום הכי קשה, במקום ללכת בצל הנה פה הוא הלך כאן, אני חושב תשפיל
תשאיר את זה. בואי נפנות, תלכו מפה, רואים יותר יפה. מה? לחשוף את הרגע, לא עושה לך פרה. תגיד, אם אני ארים את החולצה, אתה תצלס, רואים אותה מלמעלה. תורידי. אין חכם כבר נשיאות. איזה תעשי סטנס על העמה. איזה רצת סגור. איזה רצת סגור. מולכת עם בל. על האוניות
כשאנחנו יורדים למטה, כי אני יורדת אותה. זה לא נכון, זה פשוט... מה יותר טוב לך, מנהיגים?
חיפה ונקדים זה, וחל. מרק, אחר כך בתוך המרק היא שופכת. אז תצלם.